ושלום חברים, מה שלומכם? וזה אני לירן, כמו תמיד. אם אתם לא רואים אותי, נכון הבטחתי להראות לכם על החיה אריה? אז היום אנחנו מספרים עליה. איך אנחנו לא? כמה שוקל קילוגרמים אריה? אריה יכול לשקול עד 225 קילוגרמים. הוא שוקל דווקא 189 או 180 ומשהו, 7 או 198. והלוויות גם ככה, אבל אני לא יודע כמה. לוויות הם רק 180 ומשהו או 190 או גם 200, לא יודע. איפה חיים האריות? אריות חיות אתם יכולים לראות אותם בגני חיות. אני לא יודע איפה אתם יכולים לראות אותם, אבל הם נמצאים בטוח בגני חיות. ואריות יכולות לחיות הן חיות באפריקה. כן, הן גרות באפריקה. אני פשוט יודע, אני לא יודע מאיפה זה, אבל אני רוצה להגיד לכם שטיגרס ואריה הם בסכנת הכחדה. טיגרס הם היו הרבה ונשארו הרבה, אבל אריה במקרה קצת. אולי אריה לא בסכנת הכחדה. איזה חיות בסכנת הכחדה? על המידה הזו אני לא יכול להגיד לכם, רק בסרטון הבא. איך אתה יודע את כל המידע הזה? חברים, אני יודע את המידע הזו כי אני מסתכל ב-GPT, מסתכל ביוטיוב. ככה הם שוקלים יותר פשוט ואי אפשר והיום אני אלמד אתכם את הריקוד Chase to Pen Bed. טוב, אז לומדים, וקודם אנחנו תרירים את הרגליים ככה. אחרי זה זזים לפה, שני כרגיל לפה, אבל צריך גם לעשות עם הידיים. יש כל מיני כיוונים. עכשיו אני עושה את זה במהירות ואתם צריכים לחכות אותי. טום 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 פם פם קם פם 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 פם. זה מה שלמדנו, ואני רוצה שתשימו הרבה לייקים, סאבסקרייבים.